היום על מתי שמואלוב. נכון, מתי שמואלוב כותב בעברית, אבל הוא כותב בעברית בברלין, שירה שהשורשים שלה הם בבגדד, אולי יש גם בסוריה ובעזה שורשים, לפחות הוא מבקר שם. בשירים שלו לפחות הוא מבקר שם. בשירים, כן. ספר השירים החדש של מתי שמואלוב הוא דו-לשוני ותלת זהותי, ואנחנו נדבר איתו על הדברים האלה היום, הוא בברלין, אנחנו נתקשר אליו לשם. כן. המשורר מתי שמואלוב אמנם עזב את ישראל ועבר לברלין, אבל ישראל עדיין נוכחת מאוד בשירים שלו בכלל, ובספר שירה וחדש, שהוא אסופת שירים דו-לשונית, גם גרמנית וגם עברית, בגדד, חיפה, ברלין שמה, ושלוש הערים האלה, אכן, גם הן מאוד, כולן נוכחות בה, וגם עזה מבקרת בדחיפות רבה בשירים, והשירים האלה עסוקים בזהות, בבית, בתחושת זרות ובתחושת זהות, בחרדה מפני העתיד, ולא מעט גם במילים עצמן, בשפה, בשירה, ועל היכולת של להיות מרפא מכל התחושות הנסערות האלה. נספר שמתי שמואלוב הוא סופר ומשורר שכתב את ספרי השירה בהם, שירה בין חזז לשמואלוב, למה אני לא כותב שירי אהבה ישראלים, האסון מתחיל בארוחת העסקים. זה השם המושלם לספר. האסון מתחיל בארוחת עסקים. בא לי לקרוא לזה ככה לכל דבר. זה כל כך נכון. יאללה. ככה מתחיל האסון. קשה להבדיל בין הדברים, נקרא ככה לכל דבר, אבל אני זורם. וגם עברית מחוץ לעברי המתוקים, זה עוד ספר שירה שלו, ויש לו גם ספר פרוזה, מקלחת של חושך וסיפורים נוספים. שלום מתי שמואלוב. שלום וברכה. אי שם מברלין, מתי. שלום לך. שלנו נכון. בברלין. אי שלנו בברלין. יופי, שמעתי את מרגלית צנני עכשיו, זה וואו. זה ביצוע יפה, לא הייתי מודע אליו. ביצוע נהדר, נכון? אני שמחה שחשפתי אותך על הביצוע הזה. אני רוצה לשאול אותך, מתי, למה החלטת למי זה מיועד הקובץ הזה שהוא בשתי שפות בעצם, בעברית ובגרמנית? למה? על מה ולמה? זה מיועד קודם כמובן לקהל פה בגרמניה, כי שלא מכיר את השירה שלי, וזה בעצם הספר הראשון שלי בגרמניה, זה אומר גם אוסטריה ושוויץ, אבל זה גם מיועד לקהל הישראלי, גם בברלין וגם בישראל. אני כל מי שקורא עברית יכול לקרוא. למה? אני האמת היא ש בהתחלה מתרגם ואני חשבנו על הסופה הגדולה יותר, עם יותר שירים, אבל ההתעקשות הייתה דווקא של העורך, שהוא אמר שזה חייב להיות דו-לשוני בגלל המרכז העברי הצומח בברלין. אז החלטה, אז בוא... זו החלטה שיווקית, אבל בעצם... יש מרכז עברי צומח בברלין, כן. זה מה שבעצם אתה אומר כן, פה. יש פה עוד הרבה משוררים ומשוררות, אני לא היחיד. עוד מעט עומדת להתפרסם הסופה של משוררות עבריות שכותבות בברלין, תתפרסם הסופה של משוררים ומשוררות בגרמניה כולה, שכותבים בעברית, כותבים וכותבות בעברית, כן. אולי לפני שאנחנו ממשיכים נשמע שיר אחד, כן, מתוך, נכון. מתוך כן, הסופה שיר. שתקרא לנו. אז אני אקריא את השיר שפותח את הסופה, והוא מתוך הספר השני שלי, כמו שפה אמרתם את שמו, ונקרא באמת. בבקשה. בבר מצווה פחדתי כל כך ממאבטחי כור האיתור, שנתתי להם בעסקה ללא טיעון את שרשרת זהב גאוותי. היום אני מלקט את חרוזי ההיסטוריה של אבותיי, רחוק מחנויות התכשיטים המקומיות, ואוסף את אבני החן של הזיכרון שצללו לאיבוד באוקיינוס הבושה. יש המון שאלות בעיקר על התרגום. זאת אומרת, כשאתה כותב שיר כזה בעברית וכותב כור ההיתוך, כולנו כן. כבר בתוך המטאפורה, כולנו כבר בתוך הפיגורה אנחנו הזאת, יודעים מה זה, כן. אנחנו חלקנו נכוונו ממנו. וגם את השרשרת זהב יש לנו, בדיוק, אנחנו מבינים. אנחנו מבינים את כל הניואנסים, איך אתה עושה את המעבר הזה, עד כמה היית אתה מעורב בתרגום של זה לגרמנית, ואיך הם בכלל עושים את המעבר הזה? המתרגם, באופן די מצחיק ואירוני, הוא יושב בירושלים, ויש לו בזוק ישראלית, חוקר והמשורר יאן קינה. אוקיי. אז האמת היא שלא יודע למה, אני חושב שהיה לי חרדה מלקרוא הרבה פעמים את התרגום, אבל לפעמים הצצתי בתרגום. מי שיותר עזר לי עם הדיאלוג עם המתרגם, זה הייתה בזוגתי שרלוט מיסלביץ, שהיא... יודעת לקרוא עברית וגם מכירה את השירים, אז היא עזרה לו.
כן, שתרגום עובר, אני חושב, לתוך חוויות של הגירה ואינטגרציה שקיימות גם כאן, לתוך שאלות אלו, נגיד עם השרשרת זהב, אז יש פה גם את השאלה, נגיד עם הטורקים שעושים שרשרות זהב הרבה פעמים, או כרגע עם הסורים שהגיעו קרוב למיליון פליטים שנקלטו בגרמניה כולה, ורואים אותם בכל הערים הגדולות. זאת אומרת, יכול להיות שהכתיבה שלך שמרוכזת הרבה מאוד בענייני הגירה, בזהות, באפשרות לגבש את עצמך במקום אחר, ובעצם להרגיש זר, לא רק במקום שהגעת אליו, אלא גם במקום שממנו הגעת, כי הרי לא היית מהגר כל כך בקלות, אם לא היית מרגיש איזה סוג של זרות כלפי המקום. למה? סליחה. אני לא יודעת, יש כאן כל כך הרבה הנחות ש... הבן אדם שמהגר מפה זה בגלל שהוא מרגיש פה זרות? אני לא יודעת אם זאת הנחה. אוקיי, אז... אולי הוא עשה רילוקיישן, אולי הוא עובד שם עבודה מאוד מכניסה. רילוקיישן זה לא הגירה. רילוקיישן זה לא הגירה. מתי, אתה עזבת פה כי הרגשת זרות? אני מתחבר לשניכם, אני חושב שהיה לי גם איזשהו זרות, אבל גם הייתי מאוד משוקע, הייתי מאוד... בוא נגיד שעזבתי, שכבר הייתי, כתבתי אז בישראל היום, ו... לימדתי במקומות שונים, והיה לי התקבלות של הכתיבה שלי, אז לא, זה לא שאולי הרגשתי זרות כזה משהו נפשי, אבל אני גם מתחבר למה שאת אמרת, כי שהזמינו אותי לברלין ב-2012, וחוויתי איזושהי חוויה חדשה, גם מבחינת הכתיבה והצפייה בעיר הזאת, אז שחזרתי לישראל, אז אמרתי שאני רוצה לחזור, ושתהיית הזדמנות, באופן אולי טיפשי ואמיץ ביחד, נסעתי ו... איך זה להיות משורר, אדם כותב שחי במקום שבו לא מדברים בשפה שלו, ואתה ממשיך, אני מניחה, לכתוב בעברית, אתה לא עברת לכתוב בגרמנית? איך זה, איזה... לא, אבל אני כותב גם באנגלית, לפעמים, כן. אבל זה איזה מין חוויה זאת? זה חוויה אולי חיובית דווקא לכתיבה? אתה יודע שיש איזה... מאוד. כן? מאוד, מאוד. אני חושב ש... אחרי שמתגברים על המלנכוניה של ההגירה ולא שוקעים לתוכה, ואם הנפש היא מספיק חזקה לעמוד בזה, אז יש מקום של התחדשות שלמה. כלומר, יש את המעבד דבר בגוף שלך באופן כזה או אחר, שמרגישים אותו מתאחה ונולד מחדש שנוסעים לישראל, אבל שאני נמצא כאן, שרוב הזמן אני לא מוקף בעברית, אז כמובן שאני מאבד את, את התחושה שאני, את הים של העברית שהיה בישראל, אבל אני... אני נולד בתוך תרגום, בתוך שזה אחד מההכרח, כאילו אנחנו חיים בתרגום מחוץ לישראל, בתוך הידע שלי שהולך וגודל בגרמנית, מתוך מבט בריבוי של התרבויות שאני חי בתוכם. אז יכול להיות, זה מה שרציתי לשאול מקודם, שיכול להיות שהתחושות האלה שאתה מתאר הופכות להיות משהו מאוד מאוד גלובלי ומשהו מאוד מאוד מוכר לכל חברה כמעט, כי הרי ההגירה וגם הגירה מרצון וגם הגירה שלא מרצון, גם הפליטות הופכות להיות משהו מאוד, שאולי בגרמניה מכירים היום הרבה הרבה יותר ממה שלפני כמה שנים. יכול להיות שכל הדברים האלה שאתה מדברר בשירים שלך הופכים להיות איזה מין משהו פחות אישי, פחות ישראלי ויותר עולמי. הם יכולים להתחבר לזה יותר. אוניברסלי. אני פחות מאמין שאני יכול להתקבל פה לא כישראלי או לא כיהודי. נכון שאני יהודי מזן אחר, כלומר אני לא יהודי אשכנזי, אני יהודי שההורים שלי הגיעו ממדינות ערב, אבל אני יכול להתקבל במובן גלובלי, אולי בקריאה היותר על פני השטח, אבל שכנסים פנימה, אז כמובן שרואים את כל השכבות האלו של ישראל והיהדות. אני חושב שישראל היא גם מדינת הגירה, זה... ולכן לא שאנחנו נולדנו בישראל אז הפכנו לישראלים, כלומר אנחנו גם מביטים עדיין בהורים שלנו, איבדנו בהורים שלנו ובסבא וסבתא, אז יש גם את השכבות האלו שבאות מישראל ומעדדות לי. כל השנים שכתבתי למשל גם המאמרים על ארז ביטון או אמיר האס, על השירה שלהם, אז אני פתאום, יש לי שיר שאני אומר פתאום אני הופך להיות המאגר עצמו, וזה משהו שלא חוויתי אותו בישראל. חשבתי שאני כותב רק על הסבא וסבתא, ופתאום אני המאגר. לא סתם, אתה אומר שאתה, לא רק אתה מאגר, אתה גם יהודי בברלין. כלומר, אתה אומר שאתה לא יכול לא להיות שם, אתה לא יכול בעיניים שלהם מן הסתם, אולי גם בעיניים שלך עצמך. בהחלט, אני לא יכול לצאת מתוך העיניים שלהם, הם לעולם לא יכולים לראות אותי כ... אני יודע מה, אינטרנשיונל כזה. יש להם יחס מאוד מיוחד ליהודי, ויש פה היסטוריה מאוד מיוחדת. אבל זה דבר נעים, זה נשמע לי נורא והיום, להיות יהודי בברלין. אם אי אפשר לא להיות יהודי. היהודי. היהודי בברלין, כן.
את יודעת, זה כמו, זה שאלה עם כל זהות שרואים אותך, כמו שאת רוצה, את יכולה לא להיות אישה בפני מישהו, זה קשה מאוד, כאילו ש... נכון. במיוחד בפני הסחרים, כאילו נגיד, להתקבל כלא יודע מה, אחת מהחבר'ה, לא יודע, כאילו, אז זה קשה לצאת מהזהות, אבל יש איזה אולי רווח, שברגע, זה שואל איך אתה מקבל את זה, אני מקבל את זה, אני לפעמים צוחק על זה, כי אני אומר, וואו, אני כאילו יושב במשבצת אותי, אבל אני יהודי מסוג אחר, ו... אין לי, נגיד, היסטוריה אירופית, אין לי דרכון אירופי, אין לי איזה זיכרון אירופי. לא זוכר את סבתא שלי מדברת יידיש, אז אני מביא להם איזשהו משהו חדש. אז היום יש לי, אני יודע מה, קבוצה ספרותית שמפגישה יהודים וערבים, והרוב של הקבוצה של היהודים הם מזרחים, שאנחנו כמובן מיעוט כאן, אבל זה עדיין מעניין המפגש הזה. מעניין. אולי לקראת סיום, תקרא לנו עוד שיר אחד מתוך הסופה? כן, בשמחה, אני אקריא שיר ש... כתבתי לאבי שנפטר לפני 20 שנה כמעט, ויצחק שמואלף, אני מגיש את זה לזכרו. ואני מתחרט שפספסתי את הדרך לליבו. אני לא יודע למה אהב לאכול מעל הכיור, בלי צלחת, פרוסה פשוטה, לחם שחור, גבינה מלוכה, למה הוא היה יושב מצונף לתוך ספת סלון כהה כמו ספר פרוס. כל מי שנכנס אל תוך הבית בחיפה נדבק בכינוי מצחיק שהמציא עבורו. אני בטוח שהוא היה פעם אדם חופשי למרות שעבד בחנות בגדים כל ימי חייו, ואם לומר את האמת אין לי דרך לדעת אם הוא היה מאושר ממני או פחות. אבל לפחות הוא הספיק לקרוא שיר אחד שלי ולחזור אל הבית שמח, אולי בהשראתי החל לכתוב כיצד צבי עלה לישראל מפרס ברכוש גדול, וכוס אמו, למה לא שמרתי את הדף הזה? מה נותר ממני? חרטה עמוקה. ומה נותר ממנו, שיר לא גמור, והימים מתמעטים, והזיכרונות מתגלים במערומיהם. מתי שמואלוב, אסופת שירים. דו-לשונית. דו-לשונית, שיוצאת בברלין. אפשר בכלל להשיג אותה בישראל? כן, אפשר להזמין אותה באמזון ולקבל אותה בישראל. בגדד, חיפה, ברלין. מאוד קוסמופוליטי. תודה רבה לך על השיחה. תודה, מתי. תודה רבה, יובל ומאיה. להתראות. תודה.